שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכה המיוחדת שלנו. שמי איריס אבידן, יש פה גם כמה אורחים. אז שמי איריס אבידן, אני יועצת שיווקית, אני עוזרת לבעלי עסקים לשדרג את עצמם בדיגיטל. גם אני מגיעה בעצם מתחום הגישור, וגם האמת שמשם אני גם מכירה את אוריאל רז המאושר, וכן, מסתבר שזה כל השם שלו. אני הבוקר נודע לי שזה כל השם שלו, חשבתי שהמאושר זה כינוי, אז לא. אז אני בעצם מייסדת מועדון שיתופי פעולה, זה בעצם מרחב שהוא הבית לשיתופי פעולה, לעזרה הדדית, לתמיכה הדדית ולהתפתחות עסקית. וכאן אנחנו מדי פעם במועדון, אנחנו גם מארחים בעצם בעלי עסקים אחרים שבאים להשאיר אותנו בכלים שמאוד מתאימים. וכאן אני שמחה פה לארח את אוריאל רז המאושר, שמדבר על הנושא של חוק כספם. אז קודם כל אוריאל גם עוסק בגישור, הוא עוסק בייעוצים לבעלי עסקים, בייעוצים אישיים, כולל כלכליים, הוא ממש בעצם מעיד על עצמו שהוא מתנדב כרוני, בדיוק עכשיו, לפני שככה היה לנו סמוטוק כזה, והוא דיבר ככה על כמה שהוא באמת אוהב להתנדב הרבה. אז פה בהרצאה הזאת תהיה לכם הזדמנות נדירה בעצם להבין מוריאל רז המאושר, שהוא פעיל בנושא של ספאם, איך לשמור על עצמכם בעצם ולא לשלם אלפי ועשרות אלפי שקלים במקרה עם מישהו בשביל, בכל מה שקשור לנושא הזה של חוק הספאם, איך להימנע ומה לעשות במקרים כאלה שכן. באמת גם אפילו נקבל מידע שהוא יקר ערך, איך אפילו להתמודד כאשר יש לנו איזושהי דרישה בעצם לקבל פיצוי, שמישהו פונה לנו על משהו שעשינו בחוק הספאם ושולח מכתב, בדרך כלל נוהגים הטובים לשלוח מכתב התראה לפני, ואז יש גם את התביעות, אז אנחנו נראה גם איך להיזהר בדברים האלה וגם ממה להיזהר וגם איך להתמודד בדברים, במקרים כאלה. אז יש לנו הדרכה שהיא מתוכננת להיות הדרכה, היא בערך שעה, אבל אוריאל רז המאושר יהיה איתנו גם עד שעה וחצי, למידה ויש לכם שאלות. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב אותם בצ'אט, ואוריאל יענה עליהם. אז אוריאל, הבמה שלך. שם שם איריס, תודה רבה. כאילו, יכול להיות שאתם תצחקו שאני אגיד את זה, אבל אני, כל פעם שאני עושה את ההדרכה הזאת דווקא, אני מתרגש, כי לחשוב על זה שאנשים בעלי עסקים יבואו לשמוע ממישהו שהוא בעצמו תובע ספאם, אז ופעיל, אני פעיל בזה שנים, כאילו מה שהתחיל החוק, קצת לפני, דרך אגב, חלק מהחוק דרך אגב, כאילו במרכאות רשום על שמי, כי אני הגשתי הצעות, התנדבתי אז במועצה לצרכנות, אז והגשנו כל מיני הצעות והכל, וחלק אפילו קיבלו, אז ואני גאה בזה. אני מתרגש כל פעם על הרצון של בעלי עסקים ללמוד, וזה ממש כבוד לי לעשות את זה. עכשיו, אני אגיד לכם כך, קודם כל, יהיה לכם המון זמן לשאלות, חצי שעה זה המון זמן לשאלות, אני גם תוך כדי, אם ריס תגיד, יש פה שאלה, אז אני אענה, אני גמיש, אתם תראו שההרצאה שלי היא לא, אוקיי, אני צריך להעביר חומר וזהו, אני אענה לשאלות, אני אענה חופשי. עכשיו, גם לשאלות קשות, מה שאומרים, נגיד, למה אתה תובע, או כל מיני, אם שואלים אותי, למה אתה תובע, למה אתה עושה את זה, אני אענה. אני אענה את על השאלות האלה, אני אענה בחלק שמסביר לכם איך להתמודד עם תובעים. שזה אף אחד לא יגיד לכם, אף אחד לא יגלה לכם איך להתמודד, שתובעים, שתובעי ספאם באו ושמעו שאני עושה הדרכות לבעלי עסקים, אמרו, מה, אתה אומר להם איך להתמודד איתנו? כאילו, מה אתה עושה פה? אמרתי, כן, זה יקל על כולם, יהיו פחות תביעות, יהיו פחות, ולפעמים זה, לפעמים משהו לא מוצדק, אז אתם תגלו, הם גם יגלו ויגידו לכם, תשמע, זה לא מוצדק, בוא תבדוק עוד פעם. ולא במקום איזו התראה של, כמו שאנשים באים, שולחים התראה לצאת ידי חובה, ואחרי זה טובים, אין להם שיח. מי שהתמודד איתי, דרך אגב, בדרישות, אז אני אומר את זה ככה, כדרך אגב, שתדעו, אף פעם לא שלחתי ישר התראה, אלא אם כן זה בן אדם שאני יודע שהוא ספאמר כרוני, מה שנקרא, והכל. אז אני אתחיל, ואני אתחיל בסיפור, ואחרי זה אני קצת אסביר על עצמי, או בוא נציג את עצמי, באופן כללי אני עוסק בגישור, כמו שאיריס אמרה, המון שנים, אני מכיר אותה משם, מהתחום של הגישור. מה שאתם רוצים? מטעמה, שזה הגישור הכי קשה בעולם,
יותר מגירושים וירושות בטוח, עד לענייני משפחה וגישור בתביעות וגישור בייצוגיות וכבר כמעט כל תחומי הגישור כבר עברתי, כי אני מגשר שנים על שנים, ובזכות איזה זוג שהגיעו אליי לגישור, גירושים, ולא היה להם פרוטה, כמו שאומרים, לא היה להם פרוטה על התחת, אז מה שקרה בפועל, לימדתי אותם, בגלל שהייתי מנהל כספים פעם, והיה לי גם מפעל שניהלתי, אז לימדתי אותם איך להתנהל עם הכסף, כי שהם מתגרשים, אז צריך לעשות חלוקה לשני בתים, ואז זה עוד כסף. אז הגעתי גם לייעוץ הכלכלי, כמו שאירס אמרה, וייעוצים בעלי עסקים, אבל יותר חשוב מכל העבודה שלי, אני מתנדב, כמו שאירס אמרה, אני מתנדב חוני, קיבלתי את עוד הנשיא למתנדב, והיה לי הכבוד להגיע למשכן נשיא ישראל ולקבל את זה, וקיבלתי גם מתנדב מציין של תל אביב יפו, כי אני מתנדב בפעמונים, ואני מתנדב בקהילה, ואם יש אנשים שחסר להם דברים, אני מוצא להם, ואני מחלק אוכל בהומלסים, ואני עושה המון המון דברים בהתנדבות, מבחינת זמן, אני מתנדב יותר מה שאני עובד, וזה בחירה שלי. הבחירה שלי הייתה, יום אחד החלטתי, שאני פשוט מתנדב יותר. הפעילות בספאם, אני התחלתי, כמו שאמרתי, לפני שהתחיל החוק, על זה ששלחתי כל מיני הצעות, אז התנדבתי במועצה לצרכנות, אני עוזר לאנשים, נגיד, יש לכם בעיה, לא סיפקו לכם ספר, כל הדברים האלה, רוצים מחזר כספי, כל מיני דברים כאלה, אני עוזר בהתנדבות, אני, מה שנקרא טוען בבית משפט לתביעות קטנות, טוען מוסמך, יש לי תעודה, והכל, מותר לי לעשות את זה, אני לא עורך דין, תכף אני אסביר על זה, והגעתי גם לספאם, לפני 14 שנה שהתחיל החוק, עזרתי לאנשים 7 שנים, אני אמרתי לעצמי, אני לא תובע בכלל, אני רק עוזר לאנשים בתביעות שלהם, ואז יש איזה 2 עסקים שממש הצבנו אותי, וטבעתי אותם, וככה התחיל, אתם יודעים, ואז שנפתח, השער נפתח, אז אתם כבר יותר תובעים, וטבעתי הרבה, טבעתי, הנה אתם יכולים, זה מוקלט, אז טבעתי 10 תביעות, לא מתבייש בזה, אני גאה בכל אחד, גם אלה, הנה אני אומר מראש, והיו אפילו כאלה שהפסדתי, מעטים, אבל הפסדתי, שופטים והכל, אתם לא יודעים כאילו איך הכל מגיע, ולפעמים אתה עושה טעויות, אתה חושב שאתה לא תציג דברים, כן תציג, אז כמה בודדים הפסדתי, ואני לא מתבייש בזה, כי מי שלא עושה לא טועה, והכל. לגבי ה... אוי, למה נעלם לי? אתם רואים את המצגת? כן, רואים. כרגע זה על השקף הראשון. כן, כן, אני לא משהו פה... רגע, משהו פה נעלם. אולי עם אלט... רגע. הנה, בסדר. כן, עכשיו זה עבר לשקף השני. מה שאנחנו... בסדר, פשוט נעלם לי פתאום המסך. אוקיי. מה שאנחנו נלמד היום זה קודם כל שתבינו את החוק. החוק הוא פשוט. אתם יכולים לקרוא אותו, סתם מעניין אותי, כמה יקראו, תענו בצ'אטים, אתם יכולים פשוט בכן, פשוט, כמה מכם שמעתם על חוק הספאם לפני שנכנסתם מהדרכה הזאת? אל תתביישו. גם אם לא, אז אתם יכולים להגיד לא, זה בסדר שאתם מתעניינים. אוקיי. בסבירה, כן, שמעתי. יפה. דני, שאולי. יופי, מצוין. זאת אומרת שידעתם מה מדובר פחות או יותר. כמה מכם חשבתם, אתם בעלי עסקים, אני מניח, ואני מבין שאתם לא רוצים להיות, לא רוצים שיתבעו אתכם גם על זכויות יוצרים. אתם שמים לפעמים תמונות בפרסומים שלכם. וגם אם יש לכם בעסק עובדים, אתם לא רוצים שיתבעו אתכם על זה שאין לכם ממונה על הטרדה מינית, למשל. ויש הרבה חוקים שעסק צריך לעמוד בו. עכשיו, כמה מכם יש לכם מה שנקרא במרכאות עורך דין צמוד? כמו שיש לכם יועץ מס או רואה חשבון, והסיבה שיש לכם רואה חשבון, הוא יועץ מס שעשה לכם את הסוף שנה ואת הכל, זה בגלל שאתם לא רוצים
בוא, אני מדבר דוגרי, אני לא מדבר גבוהה גבוהה. אנחנו, גם אני, לא רוצה להתקל ברשות המיסים שיגידו לי שאני מעלים מס, גם אם לא העלמתי מס. ולכן אנחנו נותנים לבעל מקצוע שיגיש את הדוחות. נותנים לו. אף על פי שאנחנו הולכים להגיש לבד, דרך אגב, לא חייבים להגיש על ידי בעל מקצוע, אבל רואה חשבון, יועץ מס, כל זה, להגיש את הדוחות, אנחנו כן נותנים למישהו שיעשה טענת חשבונות ויבדוק הכל, אבל כמה מכם יש לכם מישהו שהוא עורך דין, שהוא מסביר לכם על מה החובות של העסק שלכם? יש, בדרך כלל זה נדיר. יש לכם כאלה? למישהו יש מכם? עורך דין שהם יכולים להתקשר אליו, ולהגיד לו, שמה, נתקלתי בזה, או שהוא מייעץ לכם באופן קבוע. יפה, דני, תודה על הכנות. רוב האנשים אין, דרך אגב. רוב האנשים אין. עכשיו אני אשאל אתכם עוד שאלה. כמה מכם, אתם שמעתם החוק הספם, כמה מכם אמרתם, בואו נבדוק מה זה החוק הזה, ונכנסתם בגוגל, חוק הספם או חוק התקשורת, וקראתם אי פעם את החוק? יצא לכם או שממש לא? זו הסיבה שאנחנו פה היום. החוק הוא מאוד פשוט, אני אסביר אותו. אני אסביר את האחריות שיש לכם תודה אילנית, תודה לכנות. החוק הוא פשוט. אתם קוראים, תקראו אותו בעברית צחה עם סגול, כמו שהגשה של החיוור אומרים. אתם יכולים להבין אותו. ואם לא, אז פעם נוספת, אבל הוא כתוב פשוט. אני אומר לכם שאני, כמתנדב, כטוען סמך בבית משפט לתביעות טענות, שמכיר את חוק הגנת הצרכן, כל פעם מחדש שאני צריך להיכנס ולהסתכל בו. כי הוא מורכב, הוא על תקנות, על תקנות, וממש מורכב, חוק הספאם הוא פשוט. אז אני אסביר לכם גם על התנהלות והאחריות של בעלי עסקים, כיצד לא מעגלים פינות, והכי חשוב, שלא יתבעו אתכם, זה הדבר הכי חשוב בעולם. כל הדרכה הזאת נועדה רק לדבר אחד, שבחיים לא תקבלו אף תביעה. ואני אומר לכם בחיים, כי 7 שנים אחורה, על מה שעשיתם, אפשר לתבוע אתכם. ואף אחד לא רוצה לקבל תביעה על 1,000 שקל, גם לא על 10,000 שקל, או לא על 2.5 מיליון, שזה ייצוגית, או 2.5 מיליון ואחד, שמדובר בבית משפט מחוזי, כי רוצים לעשות את זה יותר. אז אף אחד לא רוצה את זה. ועל כל זה אני אסביר, אני אסביר גם איך מתמודדים עם ממש חלק, שאני אסביר איך מתמודדים מול תובעים, כמובן שאחרי ההדרכה אתם תעשו מה שבראש לכם, כל היום עושים מה שהם רוצים, גם אלה שמשלמים לי הדרכה. דרך אגב, אני אומר כבר עכשיו, כל מי שיפנה אליי, לא רק פה, בכלל פונים אליי הרבה בעלי עסקים, ממש עשרות בעלי עסקים פנו אליי עד היום, כל מי שפונה בעניין הספאם, זה המדריך חינם. אם אתם תפנו ותגידו לי, כתבתי בזה עמוד נחיתה, בדף נחיתה, כתבתי משהו, תגיד לי אם זה נכון, אתם תראו, יכול שלא באותו רגע, אבל אני אענה לכם. אני אכנס ואגיד לכם, אעשה לכם כזה צילום, מסך, ואני אבוא ואני אגיד לכם, כן או לא, או שאתם צריכים לשנות. או פונים, יש גם קבוצה בפייסבוק שאני עונה בעלי עסקים, אנשים שם מתביישים קצת, להראות שהם לא זה, אבל אני הולך להסביר לכם את זה, שאתם הולכים לקבל בחינם כל סיוע ועזרה שקשורה לספאם. זה אני החלטתי, שאם אני מתנדב, אני מתנדב שני הדברים, כמו שכתבתי בהתחלה, אני מאמין בשתי אפשרויות במיגור התופעה, גם המקל, גם הגזר. לפעמים אין מה לעשות, אנשים בלי פגיעה בכיס, הם לא ישנו כלום. לא ישנו, מה לעשות? זה הם. הערה חשובה שתדעו, אני לא עורך דין. נכון שיש עורכי דין שאומרים לי שאני יודע יותר, אני אומר שאני יודע יותר מהבן אדם הממוצע. הבן אדם הממוצע. בשוק, באזרח הממוצע, אני יודע יותר, כי יש לי ניסיון בזה. גם מזה שאני עוזר לאנשים וגם עוזר לבעלי עסקים, אני מבין את כל המכלול, יש לי גם ניסיון בייעוץ שיווקי, אז אני מבין כל העניינים של רשימות דיבור וכל דברים, אנחנו נדבר על זה, זה מאוד חשוב היום, זה גם נוגע לעסק של איריס. ואם אני מזכיר את איריס, אני חייב להגיד משהו, באמת. היא כמו אימא טובה, שאמרה לי, תשמע, אני לא רוצה שאנשים בעלי עסקים בקהילה שלי יחטפו דרישות, וכל המהות של ההדרכה הזאת
כי היא אמרה, אני לא רוצה שמישהו יכתוב תביעת ספאם, והיא מכירה אותי מהגישורים. היא אמרה לי, אתה, כולם פה אומרים, תובע סדרתי והכל וזה, תעשה טובה, תבוא, תדריך את האנשים. אני רוצה שתדריך, אתה כאילו הצד השני שלהם, ואתה יכול להגיד להם בדיוק איך מחפשים, מה מחפשים, מה רואים, מה זה, מה זה, והיא מגיעה לה הרבה הרבה, כל הכבוד שהיא דואגת לבעלי עסקים, מהקהילה שלה, והיא רוצה שיהיה לכם טוב, ולא תבזבזו את הכסף שלכם על שטויות, אז באמת, אני אומר לכם שאין הרבה אנשים שיש להם קהילות שעושים את זה. לצערי הרב, הרבה אנשים לא מדריכים, ועורכי הדין שהם עושים הדרכות, ראיתי כמה הדרכות של עורכי דין בעניין הספאם, הם יותר מסתירים מאשר הם מגלים, כי זו העבודה שלהם, הם רוצים פרנסה, אני לא מתפרנס מזה. אני, אם תרצו לשלם לי על עזרה בספאם, אתם תראו שאני אגיד לכם, עם כל הכבוד, לא. אני, זה ההתנדבות שלי. אז, וגם עורכי דין לא אוהבים שאני מדריך, כי זה בהתנדבות, אני לוקח להם את העבודה, מה שנקרא. אז תדעו, אני פעיל ומתנדב, אני לא עורך דין, אתם צריכים להבין את זה, אתם צריכים להביא דרכות. נכון, איריס, ובאמת כל הכבוד, כאילו כל הכבוד שדאגת ועשית את זה. לא הרבה אנשים דרך אגב, לא אנשים, לא כולם רוצים מישהו שתובע שהוא ידריך. ואני אספר משהו שאני ככה גולש והכל, אבל זה מאוד קשור. אני סיפרתי לאיריס, אני מתנדב בהדרכה של קשישים, גם ניצולי שואה, איך, בגלל העבר שלי במשטרה, אז אני מתנדב ומסביר להם איך להיזהר, שלא יתקפו אותם, שלא יגנבו להם את הכסף, שלא הכל. שנים על שנים עשיתי את זה, יום אחד ברשי 48, עד היום אני זוכר את המקום, הרבה זמן לא הייתי שם, עשיתי הדרכה לניצולי שואה, ואז אמרתי, ובדרך שאני הולך ממש ברשי לפני הכניסה, אני פוגש מישהו. והמישהו הזה, הכרתי אותו, עצרתי אותו בעבר, עצרתי אותו על פריצה, ופוגש אותו, ואפילו זכרתי את השם שלו, בערך טעיתי, אבל היה קרוב, ואמר לו, אלא, אתה זוכר אותי? הוא אומר לי, כן, לא אשכח אותך. ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה את העזרה שלך. אמרתי לו, תשמע טוב, אני עכשיו הולך פה, ממש פה, ימינה, יש פה ניצולי שואה שאני מלמד אותם, איך להיזהר מפריצות. ובוא תעזור לי, בוא תגיד את כל התכסיסים, אתה כבר, אני מקווה שאתה כבר לא בעניינים, לא, הוא אומר, לא, אני עובד מסודר כבר, אני מאז עברו הרבה שנים, וזה, אמרתי, יופי. אתה יכול להגיד להם שפעם היית, ואיך אנחנו מכירים וזה, אתה לא חייב. אבל אני יכול להגיד, הוא יודע איך לעשות, בואו, הוא ילמד אתכם איך, להימנע מזה שיפרצו לכם, שזה, הוא עסק בזה שנים. זה הכל, ועצרתי אותו פעם. אמרתי, בוא תעשה לי טובה. עכשיו, אני לא חשבתי הרבה, אבל אמרתי, מי יכול להדריך הכי טוב, הרבה יותר משוטרים, איך פורסים לבניין? איך הוא בוחר? איך הוא בוחר קומה ראשונה ולא קומה שלישית באמצע שהוא יכול ליפול, אם הוא מטפס? איך הוא, קומה אחרונה שהוא יכול לרדת מהגג ישן? איך הוא רואה שיש לו דברים לאחז? ואיפה הוא יותר יפרוץ? ואיזה מנעול כדאי לשים? ולא איזה מנעול שיקומוקו על הסורגים, שבשנייה נותנים מכה והוא נשבר. כל המנעולים הקטנים האלה, פשוט מדהים, הוא הסביר שם דברים, שאני הייתי באלם של החיים שלי, ובתור בן אדם שהיה קשור במשטרה הרבה שנים, לא ידעתי אותם. אותו דבר, אתם הולכים לקבל ממני. יש כאלה שעוד פעם שאוהבים לשמוע אותי, ומעריכים את זה, ויש כאלה שלא. לגבי עורכי דין, אני רוצה עורך דין שמבין בספאם, אם הייתי עכשיו בעל עסק שמישהו עושה דרישה או תביעה, הייתי רוצה עורך דין, אבל לא אלה שכל מה שמעניין אותם זה הכסף. תחפשו את אלה שמדריכים את הכל, אומרים את הכל, לא, אנחנו נעבור על זה, לא לינק, אתם יכולים לשים לינק, זה מספיק, והם יודעים שבחוק זה לא. אז מה אם היו פה ושם פסיקות של שופטים שעושים מה שהם רוצים, ולפי דעתם, חופש שיפוטי, שזכותם,
אז מה אם היו פה ושם פסיקות זה? אתם הולכים להסתמק על פסיקות זה, ואתם הולכים לסבך את הבן אדם בתביעה, ואז כמובן תיקחו ממנו אלפי שקלים. זה פשוט לא הגיוני. ואני מצטער להגיד שיש הרבה עורכי דין שאתם מכירים, וממש אין מה, אבל לסמוך עליהם, קיצור. מה זה ספאם? בואו נצלול קצת לעניינים. כל פרסומת שישלחה בניגוד לאחת או יותר מהוראות החוק. האם צריך לשים את המילה פרסומת אנחנו נעבור על זה. האם צריך לשים את המילה פרסומת בכותרת, בגוף הכותרת שאתם עושים מייל? כן, חייבים. אתם יכולים לשים, למשל, משיל פרסומת. אתם יכולים לכתוב כל מיני קומבינציות, אבל צריך להיות המילה פרסומת כמו שהיא. לא עשיתם את זה, עברתם לחוק. מגיע פיצוי. לא דווקא שאתם שולחים לאנשים שאנחנו נעבור על זה, שלא הסכימו. על הכל. מי אנחנו בתור טובי ספאם, איך הוא קוראים ספאמר? מי ששולח ספאם. מי ששולח ספאם קוראים לו ספאמר. יש כל מיני דרגות של ספאמרים שאנחנו מגדירים, אנחנו טובי הספאם, מגדירים אותם. זה לפי חומרת העבירות. אבל בעיקר, ואני אדבר על זה חלק מאוד רציני מהדרכה, איך מתמודדים עם טובים, זה ספאמר בשבילנו זה מישהו שמתעלם, שזה לא מעניין אותנו, אנחנו מצידנו נתבע אותו מתביעה קטנה עד ייצוגית. ב-2018 התחלתי לתבוע ייצוגיות, זה היה מישהו שזה גלוי, רובכם יודעים האמת היא, וזה גם גלוי באינטרנט, במאגרים המשפטיים, אני יכול להגיד את זה חופשי, דניאל דוידזון, שהרבה מכירים אותו בתור מנטור וכל זה, אני שלחתי, כמו שאני שולח לכולם, למה אתה לא כותב את המילה פרסומת בכותרת? ואז הוא ענה לי איך שהוא ענה, זה כתוב בכתבי טענות, זה גלוי באינטרנט, כך שאתם יכולים לראות ממש איך הוא ענה ומה הוא עשה, יש את זה בנספחים, כך שאתם יכולים לבדוק אם אני אומר נכון, אמת, מה שנקרא אמת. ואז מה שקורה, הוא ענה לי, אנחנו מכירים אותך, אנחנו שמענו עליך, אנחנו זה, זה, זה. למה אתה לא כותב את המילה פרסומת בכותרת? לא הייתה השאלה שלי. לא התכוונתי לתבוע אותו, לא עניין אותי לתבוע אותו. לא, ממש, לא. רוב האנשים בכלל שאני פונה אליהם ככה, אני לא חושב ישר התביעה, אני. יש כאלה שכן, וזכותם. זכותם לרצות לקבל פיצוי. כל בסדר, באמת. וחשוב להבין איך שפונה לך בן אדם, אז תענה לו, תתייחס אליו, ומה שקרה בפועל, יש כאלה, אני קורא ספאמר, למה? גם בגלל הצורה שהוא ענה, ואז הוא אמר לי, תתבע ייצוגית. אם אתה יכול, תתבע ייצוגית, אז תבעתי אותו, ייצוגית. שנים על שנים, שווה לו, לא שווה לו. אז לאלה אנחנו קוראים ספאמרים, לא לכולם אנחנו ממש קוראים ספאמרים, אלה שעוברים על החוק פה ושם, שיתקנו וגמרנו. זה אני, אני בדעה שלי. אני רוצה רק להגיד, כי אני חשוב לי שזה כזה בהקלטה, פשוט כי הזכרת דניאל דוידסון, הוא לא נמצא כאן, אז אנחנו... ברור, אבל בגלל ש... כן, אני אגיד ככה, כתב תביעה וכל מה שאמרתי, הם באינטרנט, אפשר לראות בנבו והכל. אם הם לא היו בכתב התביעה, לא הייתי אומר את זה. אבל אני הזכרתי אותו לבן אדם שבכלל לא התכוונתי לתבוע. לא התכוונתי לתבוע, פשוט רציתי שהוא יתקן, שישים את המילה פרסומת וזהו, והכל התגלגל איכשהו למצב שחבל. ואחד הסיבות השניות שאני הזכרתי אותו, זה זה דוגמה למה שאתם לא צריכים לעשות. הוא לא יחיד, יש הרבה. אני טבעתי ייצוגית לא מזמן, אנשים שבהסכם רצינו להגיע ל-6,000 שקל, אני יכול להגיד לכם, כי זה כבר הוגש לבית המשפט, הסכם, הוגש לבית המשפט כבר, זאת אומרת שזה משהו שמפורסם במאגרים, רק פיצוי הם צריכים לקבל, הם יצטרכו לשלם, כאילו היה הסכם, הם לא זה, הם לא רצו, כן רצו, קראו לי בכל מיני
אני בדרך כלל לא כזה מתייחס אליהם לזה, אבל קראו לי וקיללו את כל האפשרויות, ודיברו, אני פשוט מדבר אתכם חופשי, שתבינו כתובי הספאם איך אני רואה את זה. ואז אתם תבינו איך תובי ספאם רואים את זה. כי כל מה שמקבלים בדרך הדרכות זה מאנשים שלא ממש מבינים את הקרביים של הטובים. וזו הסיבה שהחלטנו לעשות את הדרכה הזאת, כמו הסיפור על אותו פורץ, שהסברתי על ה... שעשיתי לכם כדוגמה, אותו פורץ, שהבאתי אותו לדרכה, שהדרכות שאני עושה לבניית תקיפות מבוגרים, שהבאתי אותו שיסביר, והוא עשה הרצאה שבחיים, שאני בתור בן אדם ששירת את משטרת ישראל ואת האזרחים, לא ידעתי להסביר. הייתי בהלם מההדרכה הזו. טוב, בוא נמשיך. אז דרך אגב, אותה התחלתי להגיד, גם את זה סיפרתי לאיריס, אנשים שהיה צריך להסתכם ב-6,000 שקל, פלוס שני מקומות באיזה הרצאה, בהדרכה שהם נותנים, אמרתי, או שאני אבחר איזה מישהו לתת לו איזה בהתנדבות, שילמו רק גמול ושכר טרחת עורך דין 180,000 שקל, חוץ מהטבות שהם צריכים. וברגע, וחבל, כי האמת, אם הם היו נעים לי מההתחלה, ואם הם לא היו, זה לא מגיע לזה, וגם לא מגיע לייצוגית. פשוט באיזשהו שלב הבנתי, שצריך לתפור אותם ייצוגית, שלא יעזור. וגם אם הייתי תובע תביעה, אני אתן לכם דוגמה אחרת, מישהי, שאני לא אגיד את שמה, בגלל שהיא נדבעת, ובאמת היא אחלה בחורה, תבעתי אותה על ספאם. אני אמרתי לה מראש, את תשלמי 1,000 שקל. כאילו, תשלמי זה מה שיהיה במשפט, תשלמי 1,000 שקל. היא הוציאה שכר טרחת עורך דין והכל, הרבה יותר. למה? למה? בגלל מה? ובאמת דיברנו אחרי הדיון הרבה זמן, היא אמרה לי כמה אני אקבל, אמרתי לה, מקסימום 1,000 שקל תקבלי מהצביעה הזאת. ואני אגיד לירי שתבדוק, ואתם תראו. הלאה, בוא נמשיך הלאה. מי מתאשר משליחת הספאם? המפרסמים, המשווקים, כל המומחים שבעצמם לא מקיימים את החוק. צעדי לידים, אתם צריכים להיזהר מזה, כל התוכניות שותפים, אתם צריכים להיזהר מאלה שמציעים לכם לפרסם את עצמכם. אתם יכולים לעשות שיתופי פעולה, מה שאיריס עושה זה דבר מופלא, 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 כל השיתופי פעולה זה רעיון אדיר, אדיר, באמת. עדיין שאתם רוצים לפרסם, ויש את העניין של תוכניות שותפים, אתם צריכים להיזהר ולראות מי, עם מי אתם עושים עסק. כי התוכניות שותפים, הם לא רואים בעיניים. והם מסכנים את זה שהם מקבל את הכסף. יכול. אני אסביר, אנחנו נדבר על תוכניות השותפים, נדבר על תוכניות השותפים, כי איריס עושה את זה ממש גדול, אני שמעתי הרבה תגובות טובות על מה שהיא עושה, אבל אם אתם לוקחים, פשוט שאלו שאלה, אז אני כבר עונה, אמרתי לכם שאני אענה חופשי, אתם צריכים להבין מה שהוא עושה. יש שיתופי פעולה, אבל יש מצב שאני שומע שיש תוכנית שותפים, זאת אומרת, מקבלים, מי שלא יודע מה זה, אני רוצה שאנשים יפרסמו אותי, אז מה שאני אומר לאנשים, בואו תפרסמו, תקבלו עמלה. נגיד אם זה קורס כך וכך, ככה, אם זה מוצר, כך, כל מיני דברים כאלה, ואם קבלו, ואם יהיה אחרי זה upgrade, זאת אומרת שיקנו משהו יותר, כי בתחילה נותנים משהו קטן, רק להכניס אותו למשפך השיווקי, אז יקבלו עמלה. עכשיו אומרים להם לעשות את זה בפייסבוק, ברשתות חברתיות והכל. לפעמים יש כאלה שקונים רשימות תפוצה, או משיגים רשימות תפוצה, שבחיים לא קיבלו הסכמה. ומפיצים לכל האנשים, ואז אנשים אוכלים אותה, ואוכלים אותה, יש פסק דין מאתמול דרך אגב, אתמול, שישון, אתמול, של מישהי, שהיא עושה את זה, היא קיבלה 20, ו... אוי, סליחה, משהו פה, 20 ומשהו, 24,000 שקל, קיבלה אתמול בפסק דין, כמה שאני זוכר, 24,000 שקל, משהו כזה. עכשיו, לך תרדפי אחרי
לכי תרדפי אחרי אותו בן אדם, אם לא תצביע אותו ואם לא עשית הודעת צד ג' מה שנקרא, יהיה לך בעיה לקבל ממנו את הכסף. ממש כך. הלאה, בואו נמשיך. חוק הספאם, רק שתדעו, הוא קיים באינטרנט, בנבו, אתם יכולים לראות חוק התקשורת, תקישו, אפשר היה לכם חוק הספאם, כמו שאמרתי, תקראו אותו, מ-2008. מה המסלול שקורה? איך אני אומר, מפרסמים יכולים לעשות הכל, גם זכויות יוצרים לעבור עליהם, וגם על הכל, עד שתופסים אותם. כשתופסים אותם, הם מתחילים לפקוד והכל, והם מתחילים להגיד, הטובע הוא חרה והכל, אבל תכלס, אתם צריכים לחשוב רק על עצמכם, מה אתם, עזבו עכשיו את הטובע, מה אתם מפסידים כשאתם עוברים על החוק. אז יש שני מסלולים, המסלול הראשון זה דרישה, במקרה הטוב, לפעמים טובים ישר, יש, דרך אגב, יש טובי ספאם שהם שולחים מכתב התראה וישר תביעה, אחרי זה הם לא עונים להם 7 ימים, שולחים, לא מעניין אותם, הם רוצים שיהיה כמה שיותר פסקי דין, ולא מעניין אותם בכלל, שום דבר, הם לא כמוני, מתחיל שרשורים וזה, ואז אומרים לי באיזשהו שלב, אתה עזוב, אתה מנסה לסחוט אותנו וזה, עם כל השרשורי מיילים שם, אני עושה זה בשביל שאנשים יבינו, אבל כל אחד ודעתו וזה בסדר גמור, אז יש דרישה, ואז אם אתם לא לבד בעסק, יש מישהו ש... יש מחלקת פניות לקוחות, ויש מנהל מחלקת שירות, ומחלקה משפטית, וכל העסק, כל העסק עכשיו מתרכז בפנייה הזאת. ואם זה מגיע לתביעה, אז יש כתב תביעה. ועל כתב תביעה צריך כתב הגנה, וכתב תשובה, ובקשות, ותגובות, והכל עולה כסף, עולה זמן. אם זה תביעה קטנה ורק אתם בלי עורך דין, זה עולה כסף. זה הזמן שאתם מתעסקים עם זה, המשאבים שאתם מתעסקים. ואם אתם רואים מצד ימין, זה לוקח זמן, זה לוקח אנרגיה, כוח אדם, גורמים חיצוניים אם אתם רוצים להשתמש בעורך דין ולשלם לו כסף. זה בסוף יוצא הרבה מאוד כסף. והאנרגיה היא נוראית. אני בתור בעל עסק, אני זוכר פעם קיבלתי איזו דרישה לפיצוי, שהייתה מוצדקת, כאילו, מבחינתי, הדרישה הייתה מוצדקת. הם צדקו. אז עכשיו עשיתי מסע ומתן רק מה שנקרא להקטין נזקים. אבל לא התחלתי את כל המסור של תביע. פתלתי את זה בשיח וזה. נחמד, גמרנו, סיימנו, זהו. לא, עד היום דרך אגב אני בקשר איתו. עברו שנים, באמת. אנחנו נהנו ידידים והכל בסדר. ו100% אז הוא טבע אותי פעם, אז מה? כאילו, הוא רצה לתבוע. אבל האנרגיה זה גומר לכם עם העסק. ואז יש פתאום דיון, ואתם במתח, ואתם זה. ואם אתם כאלה ש... ש... שמשליחים את האשם על התובע, שהוא חרה וכל זה זה, אתם פי כמה גומרים על האנרגיה שלכם. פי כמה. אתם פשוט... אני לא יכול, אני, קשה לי להסביר את זה, עד כמה אתם גומרים על עצמכם, עם האנרגיה והמשאבים של זה, ולפני דיון, אתם צריכים להתכונן והכל, זה בסוף, בסופו של דבר, זה ים של כסף. גם אם בסוף קיבלתם 1,000 שקל רק, או 3,000 שקל רק, או אפילו אתם זכאים, אפילו זה. אלה דרך אגב שמצליחים, איך שאמרתי לכם דוגרי, גם אני, מתוך עשרות התביעות, אמרתי לכם הכלי, אז אתם תראו את זה מוקלט, שטבעתי, הנה הוא תובע סדרתי, עשה עשרות תביעות, הוא מודה בזה, אז הפסדתי כמה בודדות, ניסיתי לערר, לרוב זה לא הולך, אז לא הצלחתי, בירור חשוב מאוד, שיררו על פסק דין שלי עד לעליון, וטענו שאני סחטן והכל, העליון, בית המשפט העליון, זרק אותם מכל המדרגות, זה קליקה ואמיר מועלם, ושיוצגו על ידי שני עורכי דין דרך אגב, עורך דין שי ארז ועורך דין... שכחתי. שני עורכי דין, והפסידו בסוף בעליון והכל. למה אמרתי את זה? כן. כי זה יכול להיגמר בכלום.
באמת, אני פניתי אליהם בתחילה, והם פשוט התעקשו. התעקשו בתחיים, התעלמו, וזה עד שיימתי בתביעה, ובסוף, לא ייצוגי דרך אגב, תביעה רגילה. עשיתי שטות אז, אבל לא משנה. אז זה לוקח המון משאבים. למה אני מסביר לכם את זה? כי אתם יכולים לפתור את זה לפעמים בשיחה, טלפון. טובים, אני אדבר על זה יותר מאוחר, טובים נרגעים שמדברים איתם. ולפעמים כל הרצונות שלהם לתבוע, וזה גם אלה שעושים את זה מאידיאולוגיה כמוני, ויש כאלה שעושים את זה מכסף, וזכותם לעשות את זה מכסף. אני אומר את זה לדוגרי. אני מביא אנשים, אני אומר אנשים, תתבעו ספאם, ותרוויחו כסף. איך אני יכול להכניס אותם למסלול של לוחמי ספאם, שיעזרו לנו במלחמה בספאם, אם לא הכסף? קשה. אני אגיד לו, שמע, אידיאולוגיה וזה, זה, מה אידיאולוגיה? לא, יש לי דברים אחרים להתעסק גם. תביעות זה לא דבר פשוט. אז מה אני עושה? אני מפתה אותם, אני אומר להם, אתם תרוויחו פיצוי. המחוקק רצה שתרוויחו פיצוי. וכך אני מכניס אותם למסלול הזה, ואז יש כאלה שנשארים בגלל, מה שנקרא, נשארו בגלל השירות. תקנות התעבורה ומושגים מקבילים בחוק הספאם. ככה אתם תבינו הכי טוב בעולם את חוק הספאם. בצורה הכי פשוטה שיש, זה על ידי משהו שאתם מכירים, וזה נהיגה. כשאתם רוצים רישיון נהיגה, אתם מגישים למשרד הרישוי תפסים. זה שהתעניינתם וזה שישרתם פרטים, זה נותן לכם כבר רישיון נהיגה? לא. כשאתם רוצים לתת לבן אדם איזשהו מדריך חינמי, זה לא אומר, אני, בגלל שאני עוסק בייעוץ לעסקים והכל, אני מתעניין בהמון תחומים, אני ככה, יש לי קשר, הפרעות קשר וריכוז, אני יכול לצלול לדברים, בגלל זה אני מבין בהמון המון תחומים, וזה גם קל לי לעץ לעסקים. אני מוריד לפעמים כל מיני מדריכים חינמים והכל לראות, יש כאלה שהם זבל, שהם סתם עושים רק בשביל לקבל את המייל שלי וכל זה, יש כאלה ממש טובים, אותם אני שומר. זה שרציתי מכם מדריך חינמי, או זה שבאתי להדרכה חינמית, לא אומר שהם יכולים כבר לשלוח לי פרסמות. ברגע שקיבלתי רישיון נהיגה, אתם קיבלתם רישיון נהיגה, כזה פלסטיק, מה הוא אומר הרישיון נהיגה? הרישיון נהיגה בא ואומר, מותר לכם לנהוג בגבולות המדינה, בגבולות מדינת ישראל, מותר לכם לנהוג, לפי סוג הרכב, שמותר, נגיד אם זה אופנוע, או רכב גדול ציבורי, או מכונית פשוטה, או כל דבר אחר, מותר לכם לנהוג בגבולות המדינה וזה, ואתם צריכים לפי סוג הרכב, ועדיין, גם אחרי שקיבלתם רישיון נהיגה, יש חוקים שצריכים לציית להם, זה בדיוק בחוק הספאם. חוק הספאם, גם שקיבלתם הסכמה לשלוח פרסומות, יש עדיין עוד חוקים שצריכים לעמוד בהם. אתם לא תעמדו בהם, זה תביעה רגילה, כמו כל דבר אחר. יש שופטים שמתחשבים בזה ומפצים נגיד רק על המילה פרסומת ופחות כסף. אבל יש גם מישהו ששילם 480 אלף או משהו כזה, אז זה שהוא לא שם את המילה פרסומת בכותרת. אני חושב שזה 480, משהו כזה. הוא שילם. על מה? למה אתה לא שמת את המילה פרסומת? מה, בגלל שאתה חושב שהמשפח השיווקי יהיה פחות טוב? הרי אם באמת רוצים את הפרסומות שלך, המילה פרסומת כמעט לא תשפיע. שיצא לי לדבר עם איריס, היא מומחית בכל העניין של זה, של השיווק וכל הדברים והדיבורים והכל, אמרתי לה, תגידי לי, דוגרי, כמה ירד לך ששמת מילה פרסומת, כמה ירד לך? היא אמרה לי, 1%. למה? כי רוצים לקבל את המידע שלה. היא טובה במה שהיא עושה, היא מומחית במה שהיא עושה, היא התמקצה על משהו מסוים של שיתופי פעולה. ובגלל שהיא טובה בזה, והכל אנשים רוצים, זה כאילו היא מוכרת משהו שהוא אמיתי, לא סתם איזה משהו. היא יודעת מה שהיא עושה. אנשים רוצים לקבל את המיילים שלה. היא אמרה לי, 1% סך הכל ירד לי מהמילה פרסומת, שהתחלתי לשים. זה לא משנה בכלל. אבל יש אנשים שלא שמים, כי הרשימה שלהם לא אמיתית. לא אמיתית בזה שאנשים רוצים משהו, נגיד, חינם, וזה לא באמת הם רצו את כל מה שאחרי זה. הם רוצים לראות, לבדוק. הרי גם ככה, במדריך חינם הזה, שאתם נותנים, או בזה, יש את הפרטים שלכם. בן אדם שרוצה, יזכור. אבל אם אתם מתחילים לחפור לו, הוא אומר פתאום לא רוצה.
ואז הוא מתעצבן ואומר, אוקיי, יאללה, בוא נתבע על ספאם, היא לא שמה את הלמי הפרסומת, לא שמה את פרטי השולח, לא שמה את הדברים, ואז הם שמים. זה בדיוק כמו תקנות התעבורה. תקנות התעבורה אומרות שיש לך רישיון, יופי, אבל עדיין יש לנו. אור אדום זה מילות הסינון, פרסומת, בקשת תרומה או תעמולה, שחובה לציין. לוחית רישוי ברכב, זה המקביל שלו, זה פרטי השולח שחייבים לציין גם במייל וגם בהודעת טקסט, SMS. שלילת הרישיון, אני לא רוצה יותר לקבל את הדברים שלך, אז הנה הודעת סירוב. בוא נמשיך. מהי פרסומת? חבר'ה, כל דבר שאתם שולחים בתור עסק הוא פרסומת. מידע, טיפים, הכל, הכל, הכל זה פרסומת. כי בסופו של דבר, יש בחוק, יש דבר שנקרא הוצאה אחרת. מה זו הוצאה אחרת? זה הכל. אם אתם מזמינים אותי לערב חינם, ארוחה חינם, של מכוניות, פשוט היה את זה עכשיו שהזמינו אותי, של מכוניות, לא משנה, מסוג מסוים. אתם, בשביל מה אתם מזמינים אותי מארוחה? כי אתם רוצים שאני אקנה את הרכב שלכם. זו הסיבה. מה, סתם אתם מזמינים אותי לארוחה? ניוזלטר, טיפים, זה הכל בסופו של דבר הוא פרסומת, ומי שיגיד לכם לא, מתאה אתכם. זו דעתי. עוד פעם אמרתי, תוכלים להתייעץ עם עורכי דין והכל, אבל הכל, מדריכים חינמים, ברכות ליום הולדת, שנה טובה והכל. יש פסק דין שנקרא, של עורך דין גלסברג, שהוא לוחם ספאם שנים על שנים, מי שמכיר אותו, ופסגות שם חטפו, שילמו הרבה כסף, מיליונים כמה שאני זוכר, על הטריק הפרסומי, ואפילו העליון אמר על זה שזה טריק פרסומי, למה? כי אתם רוצים, וואלה, תהיו דוגרי, אתם רוצים למשור, זה בסדר לשווק, זה בסדר, הכל בסדר, רק תעשו לפי החוק. אתם רוצים לבוא ולקדם את העסק, ואתם רוצים את המשפך שיווקי שיביאו לכם משהו, זה בסדר גמור, זה לגיטימי מפרסם, אני בא מעולם השיווק, אני יודע. אבל תעשו כמו שצריך. כל התעסקים, שאנשים שואלים אותי שאלות, פחד הכי גדול, שאני לא אגיד להם, תפעים אנשים אומרים, תגיד אפשר זה וזה וזה, אני תמיד אומר להם, אל תתחכם, תעשי השער, ריבוע. רק חסר לי שאני אבוא ואתן איזה טיפ למישהו ועוד בחינם, ואחרי זה יתבעו אותו על אותו דבר, אני ארגיש חרה. לא כל כך שכן עם עורך דין שמשלם, ובסוף זה, אז הוא מצדיק את זה שהוא הפסיד והכל לא, אבל הוא הפסיד, הוא הרוויח. עזבו אתכם השטויות האלה. תעשו כמו ריבוע. זכויות יוצרים, אתם דואגים. הטרדות מיניות, אתם דואגים. אם אתם דואגים. יש לכם גם נשים, גם גברים בעסק, וגם אם זה רק גברים או רק נשים. יש גם הטרדות מיניות היום, לפי העדפות המיניות. אז למה אתם מקפידים מזכויות יוצרים, שחלק מהאנשים לא מקפידים, ועל זה לא תקפידו? למה שאנשים יראו אתכם שאתם... כולם יודעים שכולם מרמים את כולם, וכולם יודעים שמושכים סתם עם איזה מדריך, אתם נותנים מדריך המאפן, כבר הם לא רוצים לשמוע את זה שלכם, אומרים, לא, מה, כל מה שרוצה זה את המייל שלי. אז הכל פרסומת, מפרסם זה כל מי שמרוויח מזה. מקדם את העסק שלהם, מקדם את המטרות. מאוד פשוט. מי שמשווק את ה... משווק עבור אחר, זה גם נכלל בעסק, לשאלה של ברי, כן. רק המילה פרסומת מספיקה. אתם נגיד כותבים איזה משהו שאתם רוצים, כל הכתיבה השיווקית, ובסוף צריך את הפרסומת. החברות הגדולות, אתם רואים שהם כותבים במרכאות מרובעות או בעגולות, סוגריים, או סוגריים מרובעים, הם כותבים את המילה פרסומת. תראו חברות גדולות, הם כותבים את זה כל הזמן. אם הם יכולים לכתוב את זה, והם בטוחים בעצמם, גם אתם יכולים לכתוב. הם כותבים את זה גם בגלל החוק. בסדר? אבל כן. אפשר לקבל הסבר, אל תתקשר אליי, בסוף. בסדר? בסוף אני אסביר על זה. תזכירו לי בסוף, אני מבטיח שאני אענה על כל השאלות, גם אם הן יהיו קשות. אפשר לשים את המילה, גם בתת כותרת, ברב מסר, לא, בכותרת הראשית, בשורת הנושא, אתם צריכים לכתוב את זה, את המילה פרסומת. זה אילנית שאלה, תודה על השאלה, חשוב מאוד. אתם צריכים לכתוב את זה בכותרת. הלאה, בואו נמשיך.
הסכמה. חברה, אם מישהו הסכים, אז הוא הסכים במפורש, לא הסכים בערך. לא לכתוב, האם אתה ענייני מאשר קבלת חנים, למה אתם עושים את זה? יש מישהו שקיבל פסק דין נגד זה שהוא עשה את זה, מה זה קבלת חנים? קבלת חנים זה בקשר למה שהוא קנה. זה היה הפסיקה, הוא קנה, אז הוא פסק חנים, הוא שירות, משהו, וזה. אל תכתבו, כללי, כל מיני דברים זה. לא צריך להתבייש לפרסם, חבריה, אנחנו חזקים, אנחנו בעלי עסקים טובים שחזקים ומפרסמים כמו שצריך, לא צריך. בוואטסאפ אותו דבר, לשאלה של אילנית, אותו דבר בדיוק, ממש אותו דבר. עכשיו אני הולך לעשות ייצוגית נגד מישהו שער בוואטסאפ, התחיל להתחכם איתי וכל זה, צריך שיהיה סוף סוף פסיקה כזאת. אני חושב שבפייסבוק, במסינג'ר, יש כבר פסיקה של עורך דין אופיר לב. אני רוצה להתקדם קצת, בסדר חבריה? אני רוצה להתקדם קצת. איריס, הזמן לרשום של המדריך וזה. שאלו אותי, אין בעיה, אני אענה עכשיו. יאללה, אני אמרתי שאני עונה חופשי, אז אני אענה עכשיו. חבריה, לרשום בווי, כן, לרשום בצ'קבוקס, הנני מסכים או מסכימה לקבל תכנים ופרסומות וקידום מחירות, וממש לכתוב את זה בגלוי, ולתת את הצ'קבוקס. יש כאלה שלא עושים בצ'קבוקס, ואז אנשים רואים מה הוא מכריח אותי, זה זכותכם לתת הדרכה, זכותכם לתת מתנה, זכותכם לתת מדריס, אני קצת סוטה מהדברים, כי זה חשוב לכם לדעת. זכותכם לעשות את זה, להגיד אני רוצה לתת מדריס תמורת המייל שלך, זכותכם. אבל ברגע שתחשבו רגע את מי שמקבל את זה, במיוחד אם הוא מודע לחוק הספאם. מה קורה אצלו בראש? מה, הוא מכריח אותי? אוקיי, בסדר. ואז פתאום רואה שהוא לא כותב את המילה פרסומת, לא, זה הסיכוי שהוא רוצה לתבוע אתכם יותר גבוה. למה להתחכם? אני נותן לך ברצון, אתה רוצה לקבל את הדברים שלי, אתה לא רוצה, אל תקבל את הדברים שלי, הכל בסדר. זו דעתי. מומחי השיווק יעשו מה שהם רוצים. רוב האנשים אומרים, כמה שיותר שיהיה לי ברשימת תפוצה, והסטטיסטיקה וזה. לא, אנחנו צריכים כמה שיותר אנשים שרוצים אותנו ברשימת תפוצה. זו דעתי, ככה אני רואה את הדברים. אני אגיד לכם כך, אני אספר לכם משהו שסיפרתי לאיריס. אני עבדתי במחירות בתערוכות של מגזינים. של מוטו ותחילת תקשורת, מגזינים טובים, יש שם ג'וגרפיק, דברים איכותיים, הורים לילדים, דברים ממש טובים. כאילו, אם לא היה טובי, פשוט לא הייתי עובד שם. אני ככה, אני מסוגל להפסיד עבודה, כי אני לא אוהב את מה שקורה בעסק. פשוט לעזור. אז, והיה, יש את ה... עשינו מבצע, המבצע אומר, חודשיים בשקל, ומאה חודש אחרי זה, אם אתה לא אומר לנו די, אנחנו מתחילים לחייב אותך. 30 שקל, 39 שקל, כמה שעולה המגזין. ואז יש בהסכם, אתם מכירים איזה אותיות הקטנות? שאתה, בחודש שלישי אנחנו חייב אותך, זה כתוב באותיות הקטנות, מה שכתוב זה החודשיים חינם, או חודשיים בשקל. וזה, ואני באתי לבוס לי ואמרתי לו, אני בא אחרי שהתדלפתי במצל צרכנות וכל זה, אני פרו צרכנים. אמרתי לו, למה זה כתוב באותיות הקטנות? לא רואים את זה. הוא אומר לי, אוריאל, כי אתה, כי הם לא יעשו את זה, הם ידעו מראש, הם יגידו טוב, אני אשכח לבטל, אני אשכח זה. אמרתי לו, מה אשכח? זה מוצר טוב, הם מקבלים חודשיים, הם יודעים כבר שהוא טוב או לא טוב. זה מוצרים טובים, הם ירצו. הוא אומר לי, אוריאל, אתה נאיבי קצת, זה לא עובד. אמרתי לו, אין בעיה, תעשה בלוק, שבו האותיות הקטנות הן באותו גודל ואפילו מודגשות, שאחרי זה הם יצטרכו לשלם והכל וזה. ולעשות את זה קצר, איש מכירות נוסף שהיה בתערוכה, הצליח להחתים באותו יום איזה 20 משהו כזה, ואני 120 ומשהו, או 118, לא זוכר, משהו כזה. הכנסה שלי הייתה פי כמה ממנו, כי היה גם שלבים, עד 20 מקבלים ככה, עד 40 מקבלים ככה, וככל שעולים בזה, מקבלים יותר כסף, כדי לתמרץ אותנו שנמכור הרבה, לא רק בגלל המלה. ועשיתי פי 6 ממנו, פי 7 ממנו, ים של כסף. ים. למה? כי אנשים אוהבים שלא עובדים עליהם, ושאומרים להם דוגרי הכל. וזו דעתי. אבל בסדר. הדבר הכי חשוב, לא להתפתות ולא לקנות רשימות והכל.
עכשיו, מכיוון שיש פה מועדון שיתופי פעולה, אני רוצה רגע להסביר על עניין של על העניין של החלפת רשימות או כל מיני דברים כאלה. אתם צריכים להיזהר מזה כמו מרש. למה? כי יש הסכמה. ההסכמה של בן אדם אומרת שאתם כותבים לו, אתה מסכים לקבל פרסומות והכל, הוא לא רוצה לקבל פרסומות על כל העולם ואשתו בגלל שאתם רוצים לקבל עמלות. אתם צריכים לעשות את זה ברור, אתם צריכים לבקש רשות. אתם צריכים, גם אתם יכולים לאכול אותה, וגם אלה ש... גם אתם שמקדמים מישהו אחר, וגם זה שיקדמו אותו יכולים לאכול אותה. וכמו שאמרתי, הם יכולים בסוף לזכות במשפט, אבל עד אז הם ישלמו המון המון כסף, ואתם זוכרים בטח את השקף של מה קורה עם בן אדם שיש דרישה, או שטובים אותו. אז לא להתפתות, לא לקנות רשימות, לא לעשות דברים כאלה, לא לעשות כל מיני קומבינות כאלה. אחד, כי אתם רוצים לישון בשקט בלילה, ושני, שאתם לא רוצים לחטוף תביעות. תפקיד שלי היום, שאתם מהיום והלאה לא תקבלו אפילו שקל, אפילו שקל לא תקבלו תביעה. זה התפקיד שלי היום. יסלחו לאורחי הדין, אבל התפקיד שלי היום שלא תסתקקו להם יותר, כי לא תתקלו בבעיות. מהיום ועד כל חיי, חייכם כבעלי עסקים, זה אומר סיכונים של מצטברים במשך שנים על שנים, של אני לא מגזים, עוד 1,000 שקל, עוד 10,000 שקל, עוד 15,000 שקל, עוד 5,000 שקל, זה, חוץ ממה שמפסידים שאתם מתעסקים עם זה, זה מגיע למאות אלפי שקלים, ואתם לא רוצים, אתם עובדים קשה, באמת, אנשי עסקים עובדים, בזמן שאני עובד ולא מתנדב, אני עובד מאוד קשה על כל שקל, אני מרוויח אותו ביושר, איריס עובדת מאוד קשה, בשביל לתחזק קהילה שרוצה אותה, שיודעת שהיא מקצועית, למה אני לא לשלם אחרי זה? למה אני לא לשלם אחרי זה 10,000 שקל לזה מישהו שרוצה לתבוע אותה? באמת. אני מסתכל על זה, אני רגע עובר על השאלות, האם בכל מייל יש אפשרות לשרה עצמית מהרשימה, אם זה מספיק, זה לא מספיק, הלינק לא מספיק. ומי שאומר לכם שהיו פסיקות שאמרו הלינק, כן, אבל אתם בסוף הסתבכו עם בית משפט, ויש גם פסיקות שאומרות שהלינק לא מספיק, כולל מהעליון. אז אל תסתבכו עם הדברים האלה, עם הלינקים וכל זה. אני רוצה להמשיך בהדרכה. הטלפון שלי, יש מייל פה למטה, תפנו במייל, לפי השאלות והכל, אני אחרי זה נותן את הטלפון. לפי מה שאני רואה שצריך, לפעמים אני עונה פשוט במייל, והכל. קצת סבלנות, כי אני גם צריך לעבוד, וגם צריך להתנדב בדברים אחרים. חריגים. אם הלקוח שאתם מדברים איתו עכשיו מסר לכם את הפרטים, ואתם אמרתם לו, תשמע, הפרטים האלה, אני הולך גם לשלוח לך מיילים. והוא אמר לכם, יודעים מה? יאללה, בסדר, אין בעיה, דווקא מעניין אותי הטיפים שלכם. והדבר הפרסומת מתייחס לאותו מוצר, זאת אומרת, שאם אתם מוכרים עכשיו, זה גם אתם צריכים לשים בקשר לשיתופי פעולה. זה מאוד טריקי, אין לי בעיה שאיריס תעשה איזה פוסט באיזה קבוצה, ואני אענה שם חופשי, על הדברים, אבל אם אתם עוסקים ב, למשל, כולכם מכירים את דקלה, היא מקדמת את כל העניין הזה של הכנסים וכל הדברים האלה. ופתאום היא תשלח, בגלל שהיא תעשה שיתוף פעולה, היא תשלח מישהו שמוכר, אני אעשה זה קיצוני, שיש לו בסטה בשוק. הוא רוצה שיגיעו אליו לבסטה או חנות צילום. זה לא אותו מוצר או שירות. בסדר? אז צריך לשים לב בדברים האלה, אתם לא יכולים לפרסם, אתם צריכים לפרסם דברים שקשורים למוצר או השירות שלכם. זה כמו לוחית הרישוי ברכב. נתנו לכם לוחית רישוי מסוימת, מכונית פרטית, אתם לא יכולים לנסוע על אופנוע, מה לעשות? מאוד כיף לנסוע על אופנוע, יש לי ראשון. הלאה, סירוב. אנשים מסרבים. אני למשל עושה הטק אדבק, אסירו אותי מכל רשימות התפוצה, ותודיעו שהסרתם. אני רוצה להגיד לכם משהו, יש כאלה שלא מודיעים שהם סירו. אבל אז יום אחד הם מתברדקים, ויש להם המון רשימות, ומחליטים לאחד, והכל ושולחים לספאם. אז אני בודק, האם הם ענו לי. ואם הם לא ענו לי אז, והודיעו לי שהסירו, בגלל שיש עורכי דין שאומרים, אל תהיו בקשר, אל תהיו. בשבילי זה יותר חמור, ורוב הטובי ספאם אומרים, הם לא? אוקיי, עכשיו יקבלו תביעה.
מה לעשות, יש גם רגשות בדברים, וטובי הספאם גם מולכים מרגשות, כולנו, כולנו, ותלוי מי הטובי הספאם. אז אני אומר, אתם באים, קרה לי שאני הסרתי עם רשימת תפוצה, ואני תמיד מודיע, אני יש לי כזה נוסח, שאומר, רגע, אני חושב שזה בבא, לא, זה לא בבא, אוקיי? זה יש לי פה באיזשהו סלב את הנוסח, אבל אני מודיע מאוד יפה, כאילו אני חושב, אני לא אובייקטיבי, בסדר? אני מודיע מאוד יפה לאנשים, אני מסיר אתכם לרשימת התפוצה, תודה רבה שזה, אם בעתיד תרצה, אז אני אשמח שתצטרף עוד והכל, וגם אם אתה רוצה הפסקה ממני או לכל החיים, הכל בסדר, 100%, אני מודה לך על זה שנתת לי את ההזדמנות, אני עונה משהו ממש רציני ויפה. ואז אם עשיתי שטות, ויום אחד מישהו שהסרתי אותו, אני בודק והסרתי, והסרתי וצירפתי עוד פעם מאיזושהי סיבה, והבן אדם בא בדרישה, בקרה לי, בא אליי בדרישה, אני מסתכל, אני רואה שעניתי לו יפה, אמר לו, תשמע, קרה לי טעות, אם אתה רואה, התייחסתי לכל מה שאתה אומר, ועשיתי ידע, כן. אם זה מה שמעניין אותך הכסף, בסדר. אבל אני נוהג כמו שצריך. ורוב האנשים שרואים שאתם מתייחסים כמו בני אדם לאנשים שברשימו תפוצה, גם יהיה להם קל לחזור אליכם לרשימה. פתאום יראו עוד פרסום שלכם בפייסבוק או במשהו וזה, יאללה, בוא נרשם עוד פעם. אתם צריכים לחשוב על זה שעסקים זה אנשים. אנשים עושים עסקים. אני קצת פולש בהדרכה למה שמדריך, מה שמדריך בעסקים, אנשי שיווק, ושמסביר אותם על מדריך על שירות וכל זה, כי אתם צריכים להבין שהרשימה שלכם צריכה להיות כאלה שרוצים אתכם. ואם מישהו רוצה להיפטר מכם, סליחה לביטוי, ולצאת מהרשימה, הכל בסדר, אבל אני עונה. אני אישית עונה. ואנשים, והיו כמה שפעם היה לי ברדק עם רשימות ושלחתי, והיו כמה שאמרו לי, ובייחוד אלה שיודעים שאני לוחם בספאם, אמרו לי, אתה שולח זה, עכשיו אתה תשלם לנו. ואף אחד מהם לא רוצה שאני אשלם בסוף. לא בגלל שעשיתי טמברט או דברים כאלה, לא. הוא אותה לא. כי אמרתי, תסתכל על המייל ההוא שזה, אני אקפיץ לך אותו. ופתאום ראו שאני בן אדם. בן אדם, ועשיתי טעות. מה לעשות? עשיתי טעות. הודעת הסירוב, שליחה בריפליי מספיקה. מי שאומר לכם שאפשר, או שזה מספיק, סליחה, אפשר לשים תלים, החברות דיבור, שמנו תלים, בוודאי. אבל מי שאומר לכם שלינק מספיק, הוא מטעה אתכם, זו דעתי. ויש גם פסיקות שתומכות בזה. אז תנו את האופציה תמיד ריפליי. ואני אזכר בסיפור שסיפרתי לי, עשה לי תביעה נגד וואלה שופס, שופ מיינד הם נקראים, האתר, החברה, והם יש להם no reply. ונעזור כרגע מה קרה שם והכל, אבל אמרתי לשופט ואמרתי להם, אני מוכן לעשות אתכם עסק. אם אתם מקבלים ל-no reply שם, אם אתם מקבלים כל מיני שאלות על מוצרים וזה, אני אענה לזה, מה שאתם לא עונים, ואני ארוויח עמלה, כאילו אחוז מסוים, על כל מחירה שתצא מזה שאנשים עשו ריפליי ורצו איזה מוצר, חוץ מהעשרה. אני מוכן, אתם מוכנים? מה פתאום? למה אתם לא מוכנים? הרי גם ככה אתם מפסידים את האנשים האלה. אתם גם ככה לא עונים להם. קיצור, היא אמרה שלא, ובסוף היא הודתה באמת שהם קוראים את המיילים האלה והכל, ובגלל שהיא הודתה גם ויתרתי על חלק מהפיצוי. אבל ריפליי, אשב, אותו דבר ב-SMS'ים. אם אתם עושים למעלה, אם אתם כותבים למעלה בכותרת של השם השולח, מלל, אז אי אפשר לעשות ריפליי, אי אפשר לעשות אשב, אי אפשר. אילו זה לא עובד בטלפונים, כרגע יש תהליכים שזה כן יעבוד. בחוק, הולכים לשנות את חברות התקשורת שכבר שינו. אי אפשר. אז המינימום שצריכים זה את הטלפון אחר, לא לינק,
את יכולה לתת לינק, אבל לא חייבים, אנשים לא חייבים לחוץ על הלינק. אני לא מדבר על הווירוסים שיש היום, והטעיות, והקוקיז שמוריד לכם למחשב או לנייד, מורידים לכם קוקיז. אני לא רוצה שיעקבו אחריי עם קוקיז, מה שאני עושה. לא רוצה. אני לא אוכל את הלינקים, דרך אגב, כולם יודעים את זה. לא אוכל את הלינקים, לא רק בגלל שאכלתי אותה פעם עם, אכלתי אותה פעם עם רוגלה, דרך אגב, זה סיוט, סיוט שאתה אוכל אותה. יש לי אפילו אסמכתה מסייבר ישראל שבדקו את זה, ואמרו לי, זה קובץ רוגלה וזה, וזה סיוט. אז לא רק בגלל זה, אני גם לא רוצה שיורידו לי קופיס לא למחשב ולא לנייד. אני לא אוכל את הלינקים. אני עושה את זה דרך קישורים, דרך כל מיני דברים כאלה, אם ממש אני רוצה לראות. אז אל תעשו את זה, אם ב-SMS אתם, אם ב-SMS אתם רוצים שיסירו, ואתם רוצים לרשום שם למעלה, אז המינימום שאתם צריכים זה לרשום מספר טלפון, שאליו צריך לעשות לעשרה, השב נגיד אחד, לטלפון זה וזה וזה וזה. ואני ישירות למייל עם הודעה, הודעות, שאלות זה, אלה הודעות, וזה בערים נחמדות שמגיבות על מה שכתבתי, נכון, בטח שאת יכולה לענות, כן, כן, את יכולה לענות ישירות, כאילו, כן, מתחיל מסע ומתן, כי בזה שענו לך, אז מתחיל מסע ומתן, ובטח שאת יכולה לענות. הלאה, זה לגבי שאלה ששאל, שברי. מה חובה לציין? סעיף A בחוק, מילות צינון פרסומת בקשת תרומה או תעמולה, אתם שאתם אנשי עסקים, ואין לכם עמותות, דברים כאלה, אז כמובן שרק פרסומת. יש שתי סיבות שהמחוקק כתב גם בהסבר לחוק, וגם בהצעת החוק. זה אחד, זה סינון בעין, זאת אומרת, ברגע שאני רואה פרסומת, אני יכול להחליט. אני למשל, יש לי ספרייה כזאת, יש לי ספרייה, יש עורך דין אחד שפעם חקר אותי על דוכן הידים, וזה, הוא מכיר את זה שהארס. יש לי ספרייה שאני, ברגע שיש מילה פרסומת, זה ישר הולך אליה, יש הרבה אנשים שהתחילו לעשות את זה, ואז בשלב יותר מאוחר, אני מסתכל, אז מה לעשות? אני מפסיד המון דברים, אבל אין מה לעשות. אני לא יכול כל הזמן להתעסק רק עם פרסומות, בייחוד שיש לי בעיות של קשב וריכוז, אני נצלה למשהו, אני שוכח את כל מה שעשיתי עד עכשיו. בגלל זה בדרך כלל דברים אני כותב בלילה, שאז אני הכי מרוכז. הלאה, בוא נמשיך. רציתי להגיד עוד איזה דוגמה, אבל שמו של מפרסם, אתם צריכים לכתוב, ויוצרים איתו קשר. לפי חוק הגנת הצרכן, ופעם פניתי למועצת צרכנות, שהתנדבתי שם, והם קשר איתם, אז פניתי, ואמרתי להם, תגידו, יש פסקי דין על העניין של זה? ואז סוף סוף גיליתי, שיש פסקי דין, ולא רק זה, הרשות להגנת הצרכן, היא באה והיא נותנת כנסות על זה שאנשים לא שמים את מספר הזיהוי של העסק. לפי חוק הגנת הצרכן, ג' 1א, משהו כזה. חוק הגנת הצרכן. אמרתי לכם, זה חוק מסובך, מורכב מאוד. אז לפי חוק הגנת הצרכן, שאתם שולחים מייל, אתם צריכים לשים שם את המספר זיהוי שלכם, או עוסק מורשה, או חטא. לפעמים אני לי שירות, בסדר, זה עניתי, פשוט הלכתי לצאת לצ'אט לראות אם עניתי על הכל. ואתם צריכים לכתוב על הזכות של בן אדם למסור לכם מתי ש... כאילו בכל עת הודעת סירוב, רוב האנשים לא עושים את זה, וכתובת מייל תקפה, אם זה מייל, אז כתובת מייל תקפה לצורך שליחת הודעת סירוב. אם אתם עושים רק את הלינק, אתם עושים טעות. פשוט עושים טעות. ואמרתי לכם, מבחינה שיווקית, נטו, הריפלוי הזה יכול להביא לכם עוד מחירות, כי אנשים לפעמים לא שמים לב. לא מתחשבים על זה, הם עושים לו ריפלוי, תגיד לי, יש לך זה בצבע צהוב, יש לך הדרכה הזה, אני צריך ייעוץ בזה, אני צריך זה בזה. אז כאילו, זה שטות לא לתת אפשרות בכלל לעשות ריפלוי. הלאה, זאת דעתי. פיצוי אזרחי ופלילי. כמה כסף? כמה כסף יעלה לכם התענוג של שליחת ספאם? ספאם, אמרתי, זה כל עבירה שהיא בחוק הספאם, קוראים להודעה הפרסומת ספאם. לא משנה אם זה רק המילה פרסומת, או רק פרטי השולח, או הכל. ויש, אני אומר לכם שאנשים שילמו און
נכון, רק על המילה פרסומת. יש לי פסק דין שהוא רק על זה, שעזרתי לזה מישהו, חטפו 22,500 משהו כזה, רק על המילה פרסומת, ועל זה שלא כתבו את פרטי השולח. רק על זה, חטפו 20 ומשהו 1,000 שקל. זה מדהים, אבל זה החוק. אנחנו צריכים לקיים את החוק, ולא לעגל פינות. הלאה. 1,000 שקל עד 1,000 שקל בשל כל פרסומת. זאת אומרת שאנשים לכם טובים, אם שלחתם להם לפי דעתם 10 הודעות, אז הם יתבעו על 10,000 שקל. ואנשים לא תמיד, יש כאלה שכן, יש כאלה שצוברים, אבל רוב האנשים לא תמיד שמים לב. הם בלת היום, מקבלים המון פרסומת, לא שמים לב מה. אומרים, אוקיי, אני אטפל בזה יותר מאוחר, ולא מטפלים, בסלל לא רואים מה כתוב שם. אז הם לא בהכרח צוברים כי הם רוצים יותר כסף. זה דעה רווחת, נכון, אבל הרבה לא עושים את זה. יש כאלה שכן. אבל אם היה אסור, יש פסיקה מהעליון, חזני, שאומרת שאם בן אדם לא נתן הסכמה, אז הוא לא אין דבר שנקרא קטנת נזק. הלאה. בית משפט העליון, בפסק דין גלסברג וחזני, קבע כפיצוי סביר 500 לפני הודעת סירוב ואחריה 1,000. זאת אומרת שאם אני ביקשתי הודעת סירוב, זה 1,000. שופטים עושים מה שהם חושבים, וחופי שיפוטי, והם עושים מה שזה, ולפעמים לטובתכם, לפעמים לרעתכם. אנחנו כבעלי עסקים לא רוצים לקחת את הצ'אנס, לא רוצים לקחת את הצ'אנס שיתבעו אותנו אפילו. זה המטרה שלנו, שלא לא להגיע לזה בכלל. תובנה ייצוגית. תראו, כמו שאמרתי לכם, זה עכשיו הוגש הסכם, טובים שהיו צריכים לשלם 6,500 שקל, רק הגמול, אני מקבל גמול 60,000 שקל בייצוגית שהגשתי נגדם, ושכרתי שכר עורך דין 120,000 שקל, ועוד הטבה שתעלה להם עוד כמה מאות אלפי שקלים, וחבל, חבל, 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 חבל. פשוט חבל. אני אומר לכם, אני עצמי מרגיש, למה עשיתם שטות? למה פוצעתם, כאילו, כי בעוד רכה לא נכונה של עורך דין. זו דעתי, אבל אתם יודעים, הלאה מעורך דין, פיתרו אותו, הלכו עורך דין חדש, ואז הוא עורך דין שהוא טוב, ואז שלא התקלתי בו הרבה, יש כאלה שמכיר אותם טוב, שלא התקלתי הרבה, אבל הוא הבין שצריך להגיע להסדר. וים של כסף עלה, והם חשפו עם ההסדר הזה הרבה, כי הייצוגית הושרה, הם לא מקבלים הרבה יותר עם הפסק דין. הלאה, עבירה פלילית. אתם מסתכלים בעבירה פלילית, רק שתדעו, הסנקציה, כנס של עד 225,000 שקל על כל הפרה. כמה זמן אחרי שיטת שליחת ספאם אפשר לתבוע? 7 שנים. אני לא ממליץ לטובים אחרי 7 שנים, אלא אם כן זה משהו מיוחד, או שהם חזרו, אחרי זה עוד פעם. הלאה. מי אשראי? גם המנהל, גם בעל עסק, גם כל מי שאמור להרוויח מזה. בקיצור, אשראי. האם ניתן לתבוע מנהל אישית שיש חברה? כן, זה לא רמד. זאת אומרת שאתם אחראים אישית, גם אם יש לכם חברה בעם. זה לא חוק החברות, זה חוק הספאם, זה מה שהוא אומר. הלאה, בואו נמשיך הלאה, אני רוצה להתקדם. מה צריך לעשות כדי למנוע? קודם כל, פעם אחת לקרוא את החוק. הוא פשוט, הוא פשוט, הוא פשוט. אני אומר לכם, הוא לעומת חוק הגנת הצרכן, שגם אני שמתעסק בזה ועוזר לאנשים, הוא פשוט מאוד. כאילו, אפשר לקרוא אותו ממש זה, ואם אתם לא מבינים, אנחנו נעזור לכם להבין. אין בכלל בעיה. הלאה. עבור אחרי המספר עוסק מורשה, או מספר תודעת זאת, יש פה שאלה חשובה, אז אני אענה. של איריס הפעם. עבור חלק מבעלי העסקים, רגע, בוא נראה אם... רגע, היו עוד שאלות, אם עונים לי שירות, זה עניתי. מספר עוסק ומורשה הוא תעודת זהות, נכון. זהו פרט מאוד אישי בשביל לשלם, בשביל לשלוח לאנשים. עוד פעם, אני אמור ללמד אתכם מה לעשות כדי שאתם לא תאכלו אותה.
עוסק מורשה אתם צריכים. חוץ מזה, מאוד קל, כל עוסק מורשה כמעט, מאוד קל למצוא את העוסק מורשה שלו. אם את רוצה שנעשה ניסיון, איריס, תגידי כן, ואני אמצא לכם תוך ממש כלום את הזמן את העוסק מורשה שלכם, באינטרנט בצורה חוקית. שוב, חוקית. אני אענה לכם. ואנשים אם רוצים בסוף ימצאו את הדרך. אני, היה מישהו שלא מצאתי, לפני שגיליתי את הדרך המעניין שאני יכול למצוא כל אחד, ואז מה עשיתי? אתם הולכים למכור משהו? אני קונה ומבטל. מבטל, 5% או 100 שקל, הנמוך מביניכם. אז קניתי ספר, אז מה הפסדתי? 10 שקלים, ואני הולך לתבע אתכם על אלפי שקלים. שווה לי לעשות את הקנייה הזאת, בשביל לגלות את העוסק מורשה שלכם בחשבונית? שווה לי. אז אם ממש ירצו לתבע אתכם, ימצאו. אז עזבו את זה, עזבו את המחשבה הזאת. חוץ מזה באינטרנט אפשר למצוא את כל התעודות זהות כמעט של כולם. אז זה בכלל לא בעיה. אני מומחה לזה דרך אגב, בגלל שאני מדריך טוענים, הרי אני טוען מוסמך בבית משפט לתביעות קטנות, אני מדריך טוענים איך לאתר, בין היתר איך לאתר, יש מישהו, מחר למישהו בבסטה ולא רואה, או יש מישהו נתן שירות, ואין לכם חשבון, ולא נתן לכם חשבון, אני עושה שחור, ואחרי זה יש לכם אחריות, והתפוצץ לכם עוד פעם צינור, איך אתם משיגים אותו, ואני עוזר, אני המומחיות שלי לעזור לאנשים לאתר את הפרטים של עוסקים. וזה לא בעיה, המון שואלים, הרבה טובים מתקשרים אליי, ושואלים אותי איך, איך אתה, אני אתן לך את כל הפרטים שיודעים לי עם זה. אם יש לי זמן, תוך 7 שעה מקסימום אני מוצא להם את כל הפרטים של הבן אדם. עזבו את זה, עזבו את המחשבות האלה בכלל, באמת, אני אומר לכם, זה סתם. ואל תזכר, אבל זה סבבה, אבל לא שלי. אני אומר לכם, אני יכול לכתוב, כי זה גלוי באינטרנט, כך שאני לא אעבור על הגלת הפרטיות, סתם, אני צוחק איתך. חבריה, תשמעו, אפשר למצוא את התעודת זו שלכם ממש בקלות, אני אומר לכם, ממש בקלות. הלאה, בוא נמשיך, עובר הזמן, ואמרתי שאני רוצה לתת לכם עוד, אתם כבר קיבלתם עוד הרבה דברים מעבר להוראות חוק פשוטות, ואני רוצה להתקדם כי איך להתמודד עם זה ממש אין לנו עוד הרבה. מה צריך? לקרוא את החוק, לבדוק את שלבי השיווק. אם אתם נעזרים במישהו שהוא אחראי על השיווק שלכם, אל תזכרו את השירותים שלו. במיוחד דרך אגב, אם הוא לא מהווה דוגמה אישית. אם הגעתם אליו ממייל שלא כתבו בו המילה פרסומת, אז גם אצלכם הוא לא ישים את המילה פרסומת. למה? כי אם הוא אחראי על השיווק שלכם, הוא ירצה כמה שיותר. כמה שיותר. תודה רבה, הכל בסדר, מי שיוצא, הכל בסדר, אני מבין שעברנו את השעה, ופשוט אני מדריך הרבה יותר ממה שאני צריך, אז כדי לתת לכם את המקסימום, זה יכולים לצאת מתי שבא לכם, הכל בסדר, אני לא מרגיש רע. הלאה, תבדקו את כל שלבי השיווק, אם בן אדם, אם הגעתם לבן אדם, ששולח בעצמו בלי מילה פרסומת, רוב הסיכויים, שאם תיתנו בידיו את האחריות, הוא לא ישלח את המילה פרסומת. אותו דבר, כל התוכניות שיתופים, צעדי הלידים, כל המומחים לשיווק שבעצמם לא מקפידים, אתם צריכים להישמר מהם, אתם תאכלו אותה, יש אחריות על זה, ואם לא, תצטרכו לעשות דבר שנקרא הודעת צד ג' וזה להעסיק עורך דין, ועזבו אתכם משטויות, אל תעשו את הדברים האלה, אל תעשו, אם בן אדם לא יודע, אותו דבר הסכמי שיפוי של מי שמשווק אצלכם, במיוחד אם זה משרדי פרסום, צעדי לידים, תוכניות שותפים, אתם צריכים לעשות הסכם מפורש ומפורט על, על, על מה צריך להיות, ושהם יכתבו, לא רק יחתמו. אני ממליץ, אני לא עורך דין, וזה אני אומר גם לאנשים ללכת לעורך דין, וזה כי אני לא עורך דין. אז אני לא אומר מה צריך, אני לא כאילו מנסח וזה, ואני אומר לאנשים ששואלים אותי, תשימו כמה שורות, ושהבן אדם עצמו יכתוב שהוא מתכונן לכתוב את המילה פרסומת בכותרת, שהוא זה, והכל, כי זה לא סתם חתימה, זה חתימה שהיא מה שנקרא עם כל כובד עם כל כובד האחריות. הלאה. את המתנה של השני. אילנית, לגבי השאלה שלך, היא
דיברתי על זה מקודם ואמרתי, אם לכם אסור, אם את מדברת על כל הכנסים וכל הדברים האלה אפשר, כנסים האלה שיש הרבה, מה עושים בכנסים? עושים את הכנסים כדי שאנשים יפרסמו את עצמם, כאילו בינינו, זו הסיבה הגדולה. ואת באה ושולחת משהו כזה בעקבות שיתוף פעולה, או בעקבות זה שעשית וובינר משותף, או בגלל כל מיני דברים כאלה, אז מותר לך. אבל אם כל צד שולח לרשימת תפוצה שלא, משהו שלא קשור, ולא קיבל הסכמה מראש לגבי זה, ולא קשור למה שהוא עושה אישית, זה בעיה. זה בעיה. עוד פעם, אני לא מאלה שאגיד לכם את ה... שאגיד לכם את... איך לעגל פינות, כי אני לא רוצה שיקרה מצב חס וחלילה, עיננית, שתחטפי תביעה, ובסוף אני ארגיש חר. עוד תבוא אליי לעזרה, כדי שאני אבוא, ואני... דרך אגב, ועדתי, קראו לי לעדות, כבר כמה פעמים, הם מפרסמים, שעשו אצלי הדרכות והכל, ואפילו מחקו חלק מהרשימות תפוצה, ואני יודע, כי הם שלחו לי, וראיתי, והסברתי להם מה, והכל. וכולל מפרסמים רציניים, כמו בית קולנוע, שהשקעתי המון זמן בהתנדבות, השקעתי, לא משנה, הכניס אותי לאיזה סרט, להיות כמה זה, 20 שקל, לא יודע, כבר הרבה זמן הייתי בסרטים, 30 שקל, 40. אז באמת השקעתי בו זמן והכל, והוא ביקש שאני אעיד, ואני כתבתי, בגלל שאני מכיר, רוב הטובים אני מכיר אותם, עורכי הדין ברור, כולם מכירים אותי ואני מכיר אותם, גם הרבה עורכי דין שהם מגינים על בעלי עסקים, מכירים אותי, ובטוח נתקלו בשם שלי. אז אני ידעתי מי התובע, ואני פניתי לה ואמרתי לו, תשמע טוב, הוא הזמין אותי לעדות, אני אבוא, כי אני חייב לבוא, להגיד את האמת. ואני השקעתי המון ועיף רשימות תפוצה של עשרות אלפי אנשים, שהוא השיג בדרך לא דרך, והוא הסיד, ואני הולך להעיד על זה בבית משפט. וחוץ מזה, הטענה שלך, וזה וזה, היית יכול, ותתתתה, אז אני חושב שקידשתי מנה מהזה, בכל מקרה שתדע, אני הולך להגיע, כי נכון שאני לוחם ספם, אבל אמת צריך לדבר, ואם הוא מזמין אותי לעדות, אני אגיד אמת על מה שהוא עשה, אני בטוח שהשופט יתרשם מזה ממש טוב, ובגלל שהכתב תביעה שלך גם קצת בעייתי, אתה יודע שאני מבין בזה קצת, אז אני לא בטוח כל כך שאתה תצליח בתביעה הזאת, והוא זנח את זה לגמרי דרך אגב. אבל זה בגלל שגם התביעה שלו לא הייתה הכי טובה. הלאה. האם ביקשנו הסכמה? עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. אני התקלתי בזה אישית. דרך אגב, באותה תביעה, שופט בא ואמר ש... הרווחת מספיק בהוצאה לפועל וזה, עזוב, יאללה, בוא תיצור תחייה ללא הוצאות וכל הדברים האלה, משהו כזה, זה היה שם, אני זוכר בדיוק את הסיטואציה, אחרי שאותה בחורה שילמה לעורכי דין, לעורך דין, ואחרי שהיא הייתה צריכה לשלם בהוצאה לפועל איזה 6,000 שקל וזה, היא פרסמה שהיא זכתה מולי, וואו, ותחייה ללא הוצאות והכל, אבל היא עשתה שם משהו, אותה אחת, היא לא יחידה, שפתאום, אחרי שנים, מכניסים את השורה הזאת, אני מאשר קבלת מידע שיווקי. תובע ספאם מצלמים עמודים. תיזהרו מזה, זה זיוף. תיזהרו. נכון שיש שופטים שלא רוצים להתעסק, והם שכנעים אותך, עזוב אותך, עזוב אותך, כי אז הם צריכים לכתוב זיוף על בן אדם, שזה יהיה, שירית חייו יהיה מפורסם במאגרים. עזבו אתכם מלעשות את זה. אנשים עושים את זה. אנשים מצלמים עמודים, אנשים רואים את זה. תיזהרו, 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 וגם אם בסוף מישהו זכה, או שיצא בלי כלום, אתם מסתכנים ב... אני למשל, מהיום ועלי מישהו עושה את זה, זה ייצוגי. מישהו עשה את זה, צילמתי וזה, הגשתי נגדם ייצוגית. הגשתי ייצוגית על... הם ישלמו ים של כסף על זה. ים של כסף, אני אומר לכם כבר מראש, כי הם כבר מוכנים לשלם המון כסף. באמת, הם... ובגלל הזיוף הזה. אז למה? לא לזייף.
לרשום מתי שאתם שנים את עמוד המחיתה, הנה זה משהו שפתאום עכשיו בא לי בראש. הלאה, אם הסרנו, מי... נכון, אילני, בסדר, יורם. מה לגבי רשימות? מה לגבי רשימות תפוצה מחול? חבריה, אם אתם משווקים לקהל אמריקאי, לא אירופאי, אירופאי זה רחוק כמונו, אמריקאי, אז מותר לכם, אני רק אומר את זה באופן כללי, מותר לכם לשלוח עד שהם אומרים די, בארצות הברית, אבל באירופה לא ובישראל לא. בישראל זוכרים את הראשון נהיגה, מותר לכם לנהוג רק מתי שנותנים לכם את הפלסטיק. פה מותר לכם לשלוח פרסומות רק מתי שמסכימים בפירוש, לא באיזה סעיף בתקנון דרך אגב. לא, אני פעם עשיתי תביעה נגד מישהו, מהיום אם מישהו מראה לי את התקנון הזה, והכל זה ייצוגיות, ייצוגיות. יש איזה מישהו זה, הוא יצא בזול מה שנקרא, לקח עורך דין וזה יצא בזול, גם ככה זה אצל שופט שידעתי מראש מה יקרה, ידעתי שאני נלסה מה שנקרא בתחנות קר, רוח, וידעתי שהוא יצא מקסימום ב-2,000 שקל, פעם, כאילו אני יותר לא תובע בתביעות כאלה, כאלה שאומרים לי אסי בתקנות, אתה, אני הולך לעשות ייצוגיות על זה, כי זה דבר רוחבי. אז רשימות תפוצה לחול, אם אתם קונים רשימות שהן רק לחול, אז אתם יכולים לשלוח עד שדי. אם אתם שולחים לישראלים, אתם מסתכנים. כי ישראלים יש להם תעודת זהות ישראלית, בדרכון ישראלי, הם תושבי ישראל, והם יכולים לתבוע אתכם לפי החוק של ישראל. שוב, אני אמרתי לכם, אני לא עורך דין, אני לא זה, תתייעצו. אם מישהו צריך עורך דין או משהו, אני אתן לכם עורכי דין שמגינים לספאמרים, אבל ישרים, ממש ישרים כמו סרגל, הם לא יקחו שהם לא צריכים. אם אתם הולכים לעשות, הם יגידו לכם. הם לא המשכו, הם לא כלום. יש אחד כזה, יורם ליכטנשטיין, פשוט נתקלתי בו, וזה, הוא ישר כמו סרגל קודם כל, והוא תותח בכל מה שקשור לדיני אינטרנט, זכויות יוצרים, הסכמים, GDPR, כאילו החוקים הבינלאומיים על הגנת הפרטיות, כל הדברים האלה, תיזהרו מרשימות מחול שיש בהם ישראלים. פשוט תיזהרו. ואל תקנו בכלל רשימות, זה לא שווה את זה. אתם יום אחד, אתם לא יודעים מתי תכתבו את הבום. אתם לא יודעים. לא יודעים. אלה שעכשיו תבעתי אותם, שעשו תרגיל עם השינוי של... הם קנו רשימות, ועשו גם דברים לא בסדר, ואני טענתי שהם זייפו. ודרך אגב, זה במאגרים. השופט כתב על זה, הם ביקשו להביא עוד ראיה, השופט כתב שבגלל שהטענה היא זייף, אז זה הכל גלוי שטענתי שם שהם זייפו, והם זייפו. השופט, בקדם משפט, אמר להם, מה להצלה? תגידו, מה זה הקטע הזה? אז בסדר. הלאה. אני לא אומר בדרך כלל דברים שהם לא גלויים, כאילו, אם זה גלוי באינטרנט ויש כתבי טענות והכל, אז אני יכול להגיד. באמת דיברתי, וזה גם כבר כתבי טענות. אני לא אומר שמות של מפרסמים, במיוחד אלה שמתייעצים איתי, אני גם לא מדבר עם אף אחד על זה, אלה שמתייעצים איתי. אז אני לא רוצה שינסו אותי אחרי זה. זאת אומרת שטובים אחרים, אם אני אגיד, הוא מתייעץ איתי, אז הוא ינסה עוד לתפוס אותו. לא, כל סודי, אף אחד לא יודע שאתם מתייעצים איתי, אף אחד לא יודע כלום. הלאה, בוא נמשיך. יש קבוצה בפייסבוק שמסייעת לבעלי עסקים, ללא עלות, ללא כלום. רוב האנשים מתביישים שם לכתוב שאלות, לפי דעתי זה טעות, אבל כל אחד אני מכבד אותו, שיעשה מה שהוא רוצה. הקבוצה הזאת, זה התפקיד שלה. הקמתי את זה, כי הבנתי שיש צורך של בעלי עסקים לעשות את זה. יש גם את המייל שלי, כמו שאתם רואים, nautospammers@gmail.com, שאתם יכולים. חבריה, אני חושב שגם שילבתי כבר בגלל שאני כזה גמיש, אז כבר שילבתי, עניתי, אני חושב שעניתי לכל השאלות. אם יש מישהו שלא עניתי, תכף אני אראה, בטח יהיה עוד שאלות, אבל אם יש מישהו שלא עניתי או משהו שיכתוב עוד פעם את השאלה ואני אענה, אני
מודה לכם על ההזדמנות לעזור, באמת שמודה לכם. זה לא מובן מאליו שאתם פונים ומקבלים הדרכה ממישהו שהוא בעצמו תובע. ואין לו גם אינטרס כלכלי, כי אני לא יכול, דרך אגב, לפי חוק, אני לא יכול לסייע לכם ולקחת כסף על זה. חוק לשכת עורכי הדין. אני יכול להתנדב ולעשות את זה גם בגלל שאני טוען מוסמך, וכבר בדקו בלשכת עורכי הדין כמה פעמים, וברור שאני בסדר, וכבר מכירים את העניין שלי. אבל באופן כללי, אני לא יכול לקחת כסף גם אם אני רוצה. כי יש חוק לשכת עורכי הדין, השגת גבול המקצוע. אז כך שתנצלו את זה חופשי, ואני באמת מודה לכם, כי יש כאלה, אני יודע נכון, לא עניתי על אל תתקשר אליי, רגע, שנייה אחת. רוצה, אני תכף אני אענה על זה, רגע. כאלה רוצים, יודעת אם זה נכון, תודה על המידע, אם אתה מקבל את המצגת, יש, תהיה הקלטה, קריס שולחת את ההקלטה, ושמה באתר שלה, או לא יודע איפה, תפרסם את זה, תודה, אם נוכל מקבל את המצגת, זה כן, כן, הקלטה תהיה במועדון, מה לגבי אל תתקשר לה, זו שאלה האחרונה שנשארה, מאלה שעניתי, אני עונה, אני אוהב לענות ישר, אני לא אוהב לחכו עד סוף ההדרכה, אל תתקשר אליי, טלפונים יזומים שלכם, בלי שבן אדם פנה אליכם, יורם, השאלה שלך, בלי שפנה אליכם, זאת אומרת טלמרקטינג, כל מיני כאלה, אתם משיגים רשימות, אתם עושים טלמרקטינג, שזה באופן כללי מותר עד עכשיו, מותר, אלא אם כן בן אדם רשום במאגר של אל תתקשר אליי. ואני בטוח שיש כאלה שהם גם טובי ספאם, שיכניסו את הטלפון שלהם, כי הם לא סובלים, שפונים אליהם, לא רוצים את זה. אז יש את המאגר הזה, ואסור לכם לפנות. מגישים תלונה לרשות, מקבלים הרבה כסף כנס, אבל אפשר גם לצבוע אישית על הגנת הפרטיות. לא חוק הספאם, הגנת הפרטיות, כי זה שיחת טלפון. בסדר? זה חוק הגנת הפרטיות, עד 50,000 שקל. וזה כבר, בעצם הפסיקות הן בסביבות המוחו כספם, שטובים הדברים כאלה. עוד שאלות, יש לי עוד 3 דקות, כי אני אמרתי מראש שיהיה מקסימום 1.5 שעה, כי יש לי פשוט ב-12 גישור, ואני צריך להגיע אליו, גישור על ייצוגית, של שני צדדים חמים והכל, ועורכי דין ממש טובים, אני מכיר אותם. כאשר שולחים וואטסאפ, איריס, כאשר שולחים וואטסאפ או אס-אמס, איזה פרטים צריך להוסיף? אתם צריכים את השם. אתם לא צריכים לשים את המילה פרסומת, למשל. אתם צריכים, החוק בא ואומר שאתם צריכים, הנה, מה חובה לציין? אתם רואים, מילות הסינון זה בקורטרת מיילים, אבל לא צריכה להיות באס-אמס. אתם צריכים לשים את השם שלכם, את השם של בעל העסק, אם זה חברה, בעם, אתם צריכים את השם של החברה, לא את הכינוי. לא את הכינוי. קוקה קולה לא יכולה לשים מקוקה קולה. צריכה לכתוב, החברה למשקאות, ייצור משקאות, לא יודע, אני לא זוכר איך קוראים להם. משהו כזה, אני יודע, כי הייתה ייצוגית נגדם, אז אני זוכר. אז במשהו אחר דרך אגב. אבל אתם צריכים לשים את השם, ואת זה שיש זכות לבן אדם לסרב, ואת הפרטי, פרטי הקשר, אתם רואים, 2, איריס, יש שמו של המפרסם, כתובתו ודרכי יצירת קשר. ב-SMS, אתם לא צריכים לכתוב את הכתובת, כי זה ארוך. כי יש לכם 70 תווים, נכון? איך אתה מוכיח את זה עם סביבות מתקשרות? מי שעשוי? יש להם בעיה, בגלל שהשיחה נרשמת. ואם הם עושים את זה, ואני כל כך רוצה לתבוע, אני יוציא צו נגדם. או שאני אתלונן במשטרה, או שאני אתלונן ברשות להגנת הפרטיות, ואז הם נותנים את הפרטים. אל תעשו את החכמולוגיה הזאת. אני אמרתי, אני פה לא בשביל לומר לכם איך לעקוף, כי בסוף שתוכלו אותה, תגידו, וואלה, אוריאל, הזה, חשבתי שהוא רוצה בטובתנו, אמר לי, כן, נכון, אתה יכול לעשות מחסוי. לא, אני לא אגיד את זה בחיים, כי אפשר להשיג. אני השקתי פרטים של מישהו, בשביל שאני לא אצבע אותו, הוא שילם 50,000 שקל. אני השגתי פרטים כי אני עוזר למישהו אחר, עזרתי שם למישהו אחר שהזבנו אותו,
על החסוי הזה. זה היה תזכורת, כי אני חייב לרוץ, ויש לי דרך לעשות עד לחצי שעה, אבל אל תעשו את זה. אל תעשו את השטויות האלה. אתם כרגע נהנים. זה בכלל, יש לי ספר שאני כותב, שאלו אותי על השם המאושר. יש לי ספר שאני כותב על איך נהיים מאושרים יותר. אחד הפרקים הכי גדולים, זה הדבר שאני אסיים, אחד הפרקים הכי גדולים, הכי רציניים, זה עניין היושרה. זה פרק כבד קצת, אבל אני מסביר שם. ברגע שאתם מרמים אנשים, או עושים דברים לא טובים, או לא חוקיים, או עובדים אנשים, או לא משנה, אתם בחיים לא תהיו מאושרים. למה? כי יש פער בין זה שאתם מראים למישהו שיש לכם יחטה, כמו איזה מישהו שמתגאה בזה שהוא מרוויח מיליונים וכל הדברים, ועכשיו קיבל כנס מהרשות להלבנת הון, הוא קיבל כנס, את זה הוא לא יספר, על ים של כסף, והוא הולך לקבל עוד. אז הוא מתגאה בזה שיש לו מיליונים וזה, והוא עושה עסק, ואתם יכולים, ככה הוא מפרזם את העסק שלו. הוא בחיים לא יהיה מאושר. כי כשהוא יראה את היחטה הזאת שהוא יקנה, אם הוא יקנה פעם, ולפי דעתי הוא יעשה משהו כזה, כי זה מה שמעניין אותו, הכסף. אז כשהוא יקנה את היחטה, והוא יצטרך להביא שם אנשים כדי להראות להם, כדי לעשות שורו והכל, הוא בתוכו יודע שהוא לא השיג את זה בדרכים ישרות. ולכן בחיים הוא לא יהיה מאושר. גם אם יהיה לו את כל מה שהוא חושב שצריך להיות לו, כדי להראות לכולם שיש לו עסק טוב, ואני ככה, ואני ככה, ואני ככה, ואני פופאי. עכשיו, אני אומר לכם את זה, כי לפני כמה שנים אני ליוויתי אנשי עסקים מאוד מאוד כבדים בכסף, והייתי מדריך אותם את זה, לעשות, והם התחילו לעבוד ישר, והם הרוויחו אז אפילו יותר. פשוט היה מדהים לראות את הקטע הזה. בדיוק כמו שעשיתי בתערוכה של המגזינים. להיות ישר, אתה מרוויח יותר. הלאה, חבריה, אני... אז את פלאפונות וזה, כל חברה, כל חברה, לא רק פלאפון, זה כל חברה, יורם, אתם יכולים לתבוע, אם התקשרו, אם התקשרתם, אם שמתם את המספר טלפון שלכם, שם. חברה, אני חייב לסיים, אני חושב שאין שאלה שהחמצתי, שעניתי על כל השאלות, כל הדברים, הכל, ואני שוב מודה לאיריס, באמת, כאילו, אני מודה לה שהיא נתנה לי את הזכות לעשות את זה, כי לפעמים יש אנשים אומרים, מה, את מביאה מישהו שהוא תובע, שהוא יתבע בעצמו, וזה, תביא עורך דין וכל זה, ועורך דין אחרי זה רוצה כסף, כי הוא רוצה, זו הסיבה שהוא רוצה לעשות את הדרכה, ואני לא לוקח, וכל הכבוד לה שהיא חשבה עליכם, באמת, אני, אין לכם מושג כמה שאני מעריך את זה, שהיא חשבה עליכם, כדי שלא תאכלו אותם מספם, והכל. אז איריס, תודה רבה. תודה רבה לך, תודה רבה שהגעת, תודה רבה באמת על ההדרכה שהעברת, ועל כל הסבלנות, ולענות על כל השאלות של כולם, ובאמת ככה בצורה הכי הכי רחבה שיש, אז באמת אני מודה לך מאוד על הזמן ועל התוכן, שיוכל לעזור כאן הרבה מאוד בעלי עסקים אחרים. תודה רבה. תודה, אז להתראות בהמשך שבוע מוצלח. שבוע מוצלח ומחוייך. מחוייך, במושר.